בעבודת הקודש התורה מפרטת גם את המניין של פרשת במדבר שספרו אותה מבין חודש ומעלה, וגם פה עכשיו את המניין של בני לוי עם העבודה המיוחדת להם, וכמו שהזכרנו שצריכים לשים איש איש על עבודתו ואל מסעו, ואסור לה להתערב כל אחד בעבודה של השני. לבני גרשון אסור להתערב בבני קהת, וכנ"ל כל אחד ואחד בעניינו, ואפילו בתוך כל משפחה ומשפחה, גם כל אחד יש לו ממנים, הכהנים היו ממנים כל אחד ואחד, אתה לוקח את הכלי הזה, אתה לוקח את הדבר הזה, כל אחד ואחד היה צריך למלות אותו על עבודתו ועל מסעו, שזה מלמד שיש איזושהי ייחודיות ועניין מהותי בכל תפקיד ותפקיד שכל אחד ואחד. המשך הפרשה זה שילוח הטמאים. צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרורה וכל זב וכל טמא לנפש. מזכרת נקבה תשלחו אל מחוץ למחנה תשלחום, ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, ויעשו כן בני ישראל וישלחו אותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר השם למשה, כן עשו בני ישראל. כמובן זה גם קשור לעניין של הסידור של המחנות. כלומר, אמנם הזכרנו כבר בעבר, שזה הזכרנו בשיעור שעבר, שבספר שמות, בספר ויקרא, היו אזהרות רבות בנושא של ההיזהרות מטמא להיכנס למקום קדוש ולגעת בקודשים. לא לאכול קודשים, לא לגעת בקודש. ולעומת זאת בפרשה פה, כמו שהזכרנו, בפרשת במדבר, שכתוב כמה וכמה פעמים שיש עזרה לזרים שלא להתקרב, הזר הקרב יומת. אז בנושא של להיכנס למקדש הייתה עזרה שהיא גם בחומר של איסור קרת, שזה להיכנס למחנה שכינה. אבל פה, לאחר שראינו בפרשה הקודמת שסודרו כבר מחנה לוויה ומחנה ישראל, אז התורה מצווה כבר את השילוח של הטמאים, כמו שלומדים פה, כמו שרש"י מביא, וזה גמרא בסוגיה במסכת פסחים, שיש דרגות, יש דרגות בקדושה, שכינה, לוויה וישראל, יש דרגות בטומאה, שזה תממת, זב וצרוע, ולכן גם זה הרחבה. דיברנו על החומרה שלא להיכנס אל הקודש, שזה הקודש המהותי, זה מחנה שכינה, אבל פה התורה מצווה, וזה לא באותו חומר, זה באיסור לב, באיסור עשה, וישלחו מן המחנה, שיש מצוות עשה גם לעם ישראל לשלח וגם לטמאים ולהשתלח, צריכים להרחיק אותם כבר ממחנות אחרים. לכן דורשים מפה, כמו שרש"י מביא פה, שמצוות שילוח טמאים, אולי אני קודם כל אגיד את הרמב"ן, מה שהוא מפרש פה, אחר שהקים המשכן, ציווה בשילוח הטמאים מן המחנה, שיהיה מחנה קדוש, וראוי שתשרה בו שכינה. כלומר, חלק מה... כמו שהזכרנו ברמב"ן בתחילת ויקרא, שהמצוות של ויקרא זה כדי שהשכינה תמשיך לשרות על המחנה, כך פה הוא מצווה לשלוח את הטמאים מן המחנה, שיהיה מחנה קדוש, מפני שאם יש מישהו שהוא טמא במחנה, זה לא רק איסור גריידה על עצמו, אלא בעצם הוא גורם לכך שכשיש טומאה, אז הוא גורם לכך שהשכינה יש לה קושי כביכול איך לשרות על המקום שהוא טמא. ולכן צריך לשלח את הטמאים כדי שהשכינה תשרה בו. אבל כמו שהזכרנו, החידוש פה, שזה לא רק במחנה שכינה שהוא הקדושה, שגם עליה נאמר שמי שעושה אותה ונחרטה הנפש ההיא, אלא יש גם כן הרחבת מחנות, שזה מחנה לוויה ומחנה ישראל. שרי הטמא מסולק ממחנה שכינה, אבל הזב מסולק ממחנה לוויה, והצרוע מסולק ממחנה ישראל. כן, רש"י מביא פה,
שלוש מחנות היו בשעת חנייתם, חוץ תוך הקלעים ומחנה שכינה. חניית הלוויים סביב, כמו שמפורש בפרשת במדבר, עם מחנה לוויה, ומשם בעצוף מחנה הדגלים לכל ארבע רוחות עם מחנה ישראל. עץ הרוע משתלח חוץ לכולן. הזהב מותר במחנה ישראל ומשולח מן השתיים, משכינה ומלוויה. ותמל הנפש מותר אף בלוויה, ואינו משולח אלא משל שכינה. כן, אז יש פה דרגות בקדושה, אבל זה כמובן מראה לנו שהשכינה ברמתה העליונה היא מחנה שכינה, שם זה בתוך הקלעים, איפה ששם מקרימים את הקורבנות, ואכן שם כל אחד מהטמאים שנכנס לשם, לא רק צרו עזב את המל הנפש, גם מישהו נגע גם מישהו אכל שרצים, כל מי שטמא בתרומות אחרות שנכנס למקום הקדוש, הוא חייב כרת, כמו שאמרנו שגם יולדת וזב אסור להם להיכנס למחנה שכינה, זה בכרת, זה האיסור. והמחנות האחרים, חז"ל דורשים שכל טמא יש לו מקום נפרד, שהצרוע שנאמר עליו לבדד ישב, הוא יוצא מחוץ למחנות כולם, וזב הוא משולח ממחנה לוויה. אז יש קדושת שכינה בכל המחנות. כלומר, החידוש הוא לא רק השילוח, החידוש הוא שבאופן אמיתי השכינה עכשיו מתפרסת ממחנה שכינה העיקרי גם על מחנה לוויה וגם על מחנה ישראל, שזה מתבטא בשילוח הטמאים. בבית המקדש יש מצד אחד, כמו שהגמרא אומרת, שיש דומה, שירושלים היא מקבילה למחנה ישראל, הר הבית מקביל למחנה לוויה, ומשער ניקנור והלאה זה מקביל למחנה שכינה. אבל במקדש, ככל שהקדושה גדולה, אז יש גם תוספת מחיצות, שהן כבר לא דאורייתא, הן כבר דרבנן. כך מביא פה במדרש רבה, על פי המשנה במידות. נתנו חכמים מחיצות, כלומר כיוון שפה חכמים שראו שהתורה עושה מחיצות שונות, שלכל דרגת טומאה נתנה מחיצה אחרת לאיפה הוא יכול להיכנס, אז חכמים הרחיבו את המחיצות, עשו עוד רבנן, אמרו חכמים עשר קדושות הן. אז ארץ ישראל קדושה שמביאים עומר ביקורים שתי הלחם, זה לא קשור לכניסת מאים. הר הבית מקודש מירושלים, שזווים וזוות נכנסים בירושלים והם נכנסים בהר הבית, כמו שאמרנו שלא נכנסים למחנה לוויה שהמקבילה שלו זה הר הבית. החיל מקודש מהר הבית, שנוכרים ותממת נכנסים להר הבית והם נכנסים לחיל. כלומר זה לא מדאורייתא, קדושת החיל היא מדרבנן, חכמים הוסיפו מחיצות נוספות, למרות שמצד עיקר הדין, האיסור לנוכרי ולתממת להיכנס זה למחנה שכינה, חכמים הוסיפו עוד מחיצה שקראו לחיל, שנוכרים ותממת לא נכנסים גם לחיל. עזרת אנשים מקודשת עימנו יותר מהחיל, שאין טבול יום נכנס לשם. כלומר, טבול יום, אדם שכבר היה תמה וכבר טבל ועדיין לא יריב שמשו, הוא לא נכנס לשם, ואין חייבים עליו חטאת, כיוון שזה רק מדרבנן, זה לא מדאורייתא. אז זה תוספת קדושה מהחל עד העזרת נשים. עזרת ישראל מקודשת עימנה, שמחוסי כיפורים נכנסים לעזרת נשים, והם נכנסים לעזרת ישראל. מחוסי כיפורים, מה זה? כוונה, כאלה שהם כבר טמאים, טבלו, הריב שמשם, ועדיין לא הביאו קורבנות, כמו מי? כמו מצורע שצריך להביא קורבן לטהרתו, או כמו זב שצריך להביא קורבן לטהרתו גם כן, אז הם גם נכנעים מחוסי כיפורים, זה כבר יותר טהור מטבול יום, אבל עדיין הוא לא טהור גמור, הוא לא נכנס לעזרת ישראל. ישראל מעורבים שם נכנסים לעזרת כהנים ברוחב 11 אמה על רוחב 135 אמה. כלומר ישראל שהם כבר טהורים לגמרי, יכולים גם להיכנס גם לעזרת כהנים בפנים, אבל לא עומדים על הדוכן, שם רק לוויים. הלוויים היו עומדים על הדוכן,
אבל לא היו נכנסים מכאן ולפנים. בעלי מומים, כהנים ופרועי ראש ושתי יין נכנסים מכאן ולפנים, אבל לא נכנסים בין העולם ולמזבח, ולא לאולם ולא להיכל, ולא לסביבות המזבח 400. ושאר הכהנים נכנסים לעולם ולהיכל ולסביבות המזבח 400, אבל לא נכנסים לבית קודשי קודשים. וכהן גדול נכנס לבית קודשי הקודשים 4 פעמים ביום הכיפורים. כן, אז רואים פה שהחילוקי דרגות האלה, כלומר זה מאוד מהותי, כלומר אנחנו רואים שככל שמתקרבים אל הקודש, אז יש מחיצות, מי שראוי להיכנס לאיזה מקום, וחז"ל דרשו על פי, יש את הבסיס של התורה, כמו שאמרנו שיש שלוש מחיצות ושלוש תמימים, אבל חז"ל נתנו עוד כמה וכמה דינים כדי להדגיש שכל מקום במקדש יש בו קדושה אחרת, שממילא כיוון שיש קדושה אחרת, כל אחד לפי מדרגתו יכול להיכנס לשם. לכן גם מישהו טהור, זה לא רק טהורים, לוויים, כהנים, גם כהנים, איזה כהנים, כל אחד יכול להיכנס לפי איזה מקום שהוא. כן, על זה אנחנו מתפללים, היטיב ובטחה אתון תבנה חומות ירושלים. מתפללים שחומות ירושלים נבנו. למה מתפללים על חומות ירושלים שיבנו? מפני שהנושא הזה של קדושת החומות, קדושת המחיצות, הוא מבטא את מעלת המקום. מעלת המקום מבטאת שלפי קדושתו, אז יש מחיצות שאתה לא יכול להיכנס. זה לא בגלל מחיצות רק בשביל הגנה מפני אויבים. זה מחיצות שאומרות שקדושה כזאת גבוהה, לא כל אחד יכול להתאים לה, ולכן הוא לא יכול להיכנס לשם. כן? שזה כמו שאמרנו, הכל מתחיל מהעובדה שיש את מחנה שכינה, ויש סידור המחנות, ומזה נובעים כל הקדושת המחנות. המשך הפרשה, זה פרשת מי שגזל ונשבע על שקר שצריך להביא קרן, חומש ואשם, כאשר התורה מדגישה פה את הנושא הזה של גזל הגר. שגזל הגר, שגר שמת ואין לו יורשים, אז למרות שלכאורה אין מי להחזיר לו את הקרן ואת החומש, מה שהתורה אומרת פה שאת הקרן והחומש צריך לתת לכהן, ואת האשם צריך להביא לקורבן, כלומר למרות שהנגזל, הגר, אין לו כרגע יורשים, ולכן אין מי שירש את הזכות הממונית של הכסף הזה, ובכל אופן, כיוון שאדם גזל ונשבע על שקר, החיוב מוטל עליו, וזה חלק ממתנות כהונה. אבל חז"ל פה במדרש רבה מאוד הרחיבו על עניין הגרות, קשור קצת לשיעור שדיברתי בבוקר. הרמב"ן כאן כותב, למה זה מופיע דווקא פה? אז הרמב"ן כותב, ובעבור שמנה ישראל למשפחותם לבית אבותם, ויבדיל מהם ערב רב אשר בתוכם, ישלים באשם הגזלות דין הגוזל את הגר. כלומר מה שדיברתי, קצת רמזתי על זה בשיעור בהקשר לחג השבועות, למרות שאמרתי שלמרות שבחג השבועות, חג מתן תורה, שעם ישראל ראה את השכינה וקיבל את התורה, אבל זה היה גם תהליך של גירות, אבל עדיין התורה ניתנה דווקא לזרע ישראל. היינו רק כמו שכתוב, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. התורה ניתנה לעם ישראל. והערב רב, כמו שהיה לכאורה מקום לחשוב, שאם הערב רב שהם גרים, אז אם תהליך מתן תורה זה גירות, שם ישראל נימול וטבל והרצאת דמים, ומזה הוא קיבל את התורה, שזה היה כמו גירות, אז מה ההבדל בין עם ישראל ובין הערב רב? כולם עמדו לפני במעמד הר סיני וקיבלו את התורה. אז לכאורה למה ערב רב מוגדרים גרים ועם ישראל נקראים עם ישראל? לכאורה אם המתן תורה זה גם גירות, אז כולם גרים. אז מה ההבדל בין עם ישראל ובין הערב רב? ורואים שיש הבדל בין הערב רב ובין ישראל. גם במעמד הר סיני, כמו שהוא כותב פה, הערב רב לא עמדו יחד עם עם ישראל. משה הוציא את כל עם ישראל לקבל את התורה, אבל הערב רב עמדו מסביב. לא עמדו ביחד עם כולם. אז רואים שכבר הייתה הבדלה, גם אם כולם נקראים גרים, אבל עדיין יש הבדלה בין עם ישראל, שהוא קיבל את, הוא קיבל את התורה מתוך היותו זרע ישראל, הוא נבחר, והוא גם עכשיו עבר את תהליך הגירות הזה של מילה, טבילה והרצאת דמים, ועכשיו הוא מקבל את התורה, ובין הערב רב שעדיין הם נקראים גרים. כן, אז גם פה
גם במהלך הזה שעכשיו עם ישראל סידר את עצמו מסביב למשכן, אז יש את מחנה לוויה ויש את כל השבטים, ואיפה הערב רב? אז הערב רב לא היו יחד עם השבטים, הם היו לחוד. כלומר, הם היו מחוץ למחנה ישראל. היה עוד מחנה נפרד, מחוץ למחנה ישראל, שהרי מחנה ישראל הקיף את הכל, מכל ארבעת הכיוונים. והערב רב, הגרים, שהיו מיליונים לפי חז"ל, הם הקיפו את כולם מסביב, אבל הם נבדלו מסביב. יש גם הרמב"ן כותב במקום אחד או במדרש, לא זוכר אם זה מפורש, שזה מה שגם גרם לטרוניות של הערב רב. זה מה שהם אמרו, כמו הסלנו, אשר ילכו לפנינו. כי בכל הם הרגישו שהם מסרו את נפשם כדי להיות יהודי, אבל הם לא ממש התקרבו עד הסוף. כיוון שעם ישראל הוא קרוב, והם מרחוק. עם ישראל הולך לפני הענן, והם הולכים מרחוק. אז מבדילים אותם. זה קצת פוגע בנושא הזה של גירות. כן, אז זה מה שכתוב פה. כיוון שהבדיל מהם את הערב אשר בתוכם, ישלים בישם הגזלות דין הגוזל את הגר, למה? כדי לומר שלמרות שהערב רב הוא לכאורה שונה, אבל עדיין הגר הוא לא נבדל לגמרי. התורה עדיין אומרת שמי שגוזל את הגר זה חמור. התורה כן בדינים מסוימים משווה את הגר לישראל. יש פה במדרשים מאוד אריכות גדולה בנושא הזה של הגרים. אגב, תמי היה יוצא לאיפה שהערב רב או שגם הערב רב היה יוצא? פשטות התמי היה יוצא ממחנה ישראל, כנראה שבאזור של הערב רב הוא יכול היה להיות. הערב רב זה לא היה לכאורה מחנה קדוש. לא היה לו קדושת מחנה ישראל. למה אותם לא היה צריך לקרב? היה צריך לקרב אותם, אבל לא היה לזה קדושת המחנה. לא היה לקרב, להכניס אותם למחנה ישראל? תקרים שם. אל מה, להכניס אותם למחנה ישראל? אז כנראה שזה חלק מהדברים שלמרות שגר מתגייר עדיין, הוא לא מגיע למדרגת ישראל. נכון שבהרבה פעמים התורה אומרת ככם כגר, שהגר מחויב בכל תרי"ג מצוות כמו ישראל, והתורה משווה אותו לכל, אבל עדיין הוא לא לחלוטין כמו ישראל, ולכן אם, כמו שאמרנו עכשיו, שהתחדש פה שעדיין במחנה ישראל יש שכינה ברמה שמתבטאת בכך שמצורע יוצא מחוץ למחנה, אבל עדיין, הערב רב לא זכאי להיות במחנה שכינה הזה. אבל עדיין הוא יהודי, הוא מחויב בכל כאותו דבר. אז פה התורה מאוד, במדרשים מאוד מעריכים במעלתו של הגר. לדוגמה, נקרא פה מדרש אחד שדורש על הפסוק, על פרק בתהילים, שזה על גרים. אשרי על תהילים קכ"ח על הפסוק אשרי כל ירא השם הולך בדרכיו. אז יש פה מדרש ארוך שכל כולו מדבר בשבחם של הגרים. מי זה אותו ירא השם הולך בדרכיו? אינו אומר אשרי ישראל, אשרי כהנים, אשרי לויים, אשרי כל ירא השם. הכוונה כולל את הגרים שהם ירא השם. כמו שהם משווים לישראל, כמו שלמר אשריך ישראל, כך נאמר אשרי כל ירא השם. ובאיזה גר אמור אשרי? גר שהוא גר צדק, ירא השם, לא כמו הקוטים, כמו שיש הבחנה מה שדיברתי בשיעור בין גרי צדק, שזה גר שמתגייר לשם שמיים, ובין גר שהוא לא לשם שמיים, כמו הקוטים, שנבוכדנצר אחרי גלות בית ראשון הביא לפה את הקוטים, ואז באו להם אריות ואכלו בהם, ובגלל שאכלו בהם הם התגיירו, כדי שהאריות לא יאכלו בהם, את השם היו יראים ואת אלוהים היו עובדים, אז הם לא היו יראי השם, אלא בגר שהוא ירא מן הקדוש ברוך הוא, ועולה בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב, הולך בדרכיו. זה הגר שאין לו זכות אבות. וכדי שלא יאמר, אוי לי שאין לי זכות אבות, כל מעשים טובים שהסגל, אין לי שכר אלא בעולם הזה, הכתוב מבשר לגרים שזכות עצמו יאכל בעולם הזה ובעולם הבא. זה מה שכתוב, יגיע כפיך כי תאכל, אלו מעשים טובים שיגע בעולם הזה, ומה שכרו, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך ולעולם הבא. אשתך כגנף הפוריה, אבל פה שאשתו נתגיירה עמו ואינה מבנות ישראל, גר שהתחתן עם גיורת, הרי כבנות ישראל, עד עוד הכתיב כגפן פוריה, אלו ישראל שנאמר גפן ממצרים תסיעה, פוריה שהיא טוענת פירות, והיא זוכה לבנים, מתי? שהיא בירכתי ביתך, כשהיא נוהגת בעצמה דת יהודית, שהיא צנועה, זוכה שיוצאים ממנה בנים, בעלי מקרא, בעלי משנה, בעלי מעשים טובים, זה מה שכתוב בניך כשתילי זיתים,
כן, מערכים מאוד באלו שיצאו מהם. סביב לשולחניך, לבניך יעמוד את זכותיך, שמשולחנך יזכו בניך למעלות גדולות. ככן יבורך גבר הרי השם, שכמצינו אברהם ושרה שהיו גרים, והיה אברהם הרי השם, והוא נתברך בעניין זה, כן יתברכו כל הגרים שינהגו כמנהגם. יברכך השם מציון, מלמד שהקדוש ברוך הוא מברכם את הגרים ממקום שהוא מברך את ישראל. הוא רואה בטוב ירושלים, זה סוף הפרק הזה בתהילים, שיזכו לראות בטוב ירושלים לעתיד לבוא. וממשיך המדרש, וכי בשביל שיראה הגר בנים לבניו יבוא שלום על ישראל, אלא בגר צדק הכתוב מדבר שזוכר שמשיא ביתו לכהן, וזוכר ועומדים מבניה שהם בני בניו כהנים, שמברכים את ישראל ואומרים יברך השם ויאר השם יעשה השם, לכך נאמר שלום על ישראל. כן, נדבר אחרי זה גם על רחב, שהייתה, שחזל אומרים שרחב התגיירה, ומה שכר נטלה, נשאו מבנותיה לכהונה, וחלק מהנביאים היו נחשבים לבניה, ברוך בן נריה, שריה בן מחסיה, ירמיהו בן חלקיה, חנמל בן שמואל, בן שלום, כל אלה נחשבים לצאצאים של רחב. כן. הרי למדנו שאין כתוב בדרך אלא בגרי צדק. וכן אמר אז משה בתורה שאחר שפרשת גזל הגר כתוב איש שקודשיו לא יהיו. לומר, שגר שמתגר לשם שמיים זוכה שיוצאים מבני בניו שיהיו קודשים שלהם. כן, אחרי זה הוא מביא עוד רשת של רבי יהושע. כן, אז רואים פה שהתורה, למרות שהגר, כמו שאמרנו, הוא לא היה דווקא במחנה, הוא היה מחוץ למחנה, כן, אבל עדיין יש לו מעלות גדולות, הוא יכול להגיע למעלות גדולות. כן, אפילו אחרי זה גם חז"ל אומרים שיקריי מפנינים, זה דורשים חז"ל אפילו על ממזר, יקריי מפנינים, שמי שממזר תלמיד חכם, הוא נחשב יותר גדול מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. כלומר, רואים שמישהו צדיק, אפילו ממזר שלכאורה יש לו פגם בייחוס, בכל אופן אם הוא תלמיד חכם והוא צדיק, אז הוא זוכה, מעלתו נחשבת ליותר גדולה. אבל מה הבעיה שהגרים ייכנסו לתוך מחנה ישראל? לא בעיה, אבל אין לו חלק במחנה ישראל. אין לו חלק גם אפילו בארץ. חז"ל אומרים הרי שכל ארץ ישראל התחלקה לכל שבטי ישראל. אז אם מחלקים אפילו כל מטר רבוע לכל אחד ואחד, אז איפה הגרים יגורו? אין להם מקום. אם באמת כל ישראל מתחלקת ממש על כל חלק, לא משאירים איזה שטחי מדינה כאלה מדברים ריקים, אלא הכל מחולק. אז הגרים אין להם מקום. אז איפה הם היו באמת? אז כנראה שהם היו צריכים לקבל מקום, לבקש מקום. הם לא קיבלו חלק. יכול להיות שהם יכלו לגור במקום. במחנה, שם הם לא יכלו לגור. זה מה שמופיע בפרשיית המגדף. מה שרשי מביא שם, גדף גידף, כילל. למה הוא כילל? אז רשי, יש כמה הסברים. אחד ההסברים, מה שרשי מביא, שוינצו בן הישראלית ואיש הישראלי. ויגדף בן הישראלית את השם. מה, על מה הם רבו? אז רשי מביא שהם רבו שהבן הישראל, האיש, אותו בן הישראלית, שזה היה בן המצרי שבא לישראלית, הוא רצה לגור בשבט דן, איפה שאימא שלו גרה. בא מישהו משבט דן ואמר לו, אתה לא יכול לגור פה, פה זה רק שבט דן. איש של המחנה ואיש של דגלו, אתה לא יכול. והם רבו, הלכו לבית הדין, למשה רבינו. אמר משה רבינו, הוא צודק, אי אפשר, אתה לא יכול לגור שם. ואז הוא יצא חייב בדין, צריך ללכת מהמקום הזה, יצא וגידף. אז הוא לא יכול לגור במחנה דן. אז איפה הוא כן יכול לגור? בחוץ. יחד עם כולם. הוא חשב שיש לו זכות יתר, כיוון שהוא בן של ישראלית. אבל מה שכתוב שלמרות שהוא בן ישראלית, אבל עדיין הוא לא היה מושלם. כלומר שלא, סליחה, שבמחנות זה הולך לפי בית אבותם. ובבית אבותם, לכן הוא לא נחשב לזה שהוא יהודי, הוא יהודי, אבל במחנות הולכים לפי בית אבותם, ואין לו אבא יהודי. טוב, יש פה אחרי זה שתי פרשיות, קצת מיוחדות, פרשת סוטה ופרשת נזיר, שלכאורה נראות כמו שהן תקועות פה קצת. מה הן קשורות לכל העניין? אז אולי זה גם קשור, לא יודע אם זה באמת קשור
למה שעסקנו עד עכשיו, שזה סידור התפקידים, סידור המחנות, אבל כן, אולי זה המשך פה לנקודה הזאת של נס גדול שיש בישראל, שזה כל סוגיית פרשת סוטה. שפרשת סוטה, מעבר למציאות שלה, שאישה סטתה על בעלה ובודקים אותה לראות אם היא אכן סטתה או לא סטתה, כן, אבל יש פה מציאות כזאת שקשורה גם כן למקום של המקדש, שהרי מביאים אותה אל הכהן, את האישה הזאת, ועמידה אל הכהן, כלומר, והשאיש שכינה לאשתו, הביא איש את אשתו אל הכהן, צריך להביא קורבן, שזה מנחת סעורים, מנחת קנאות, ואז יש את כל התהליך הזה, ולוקחים אפר מקרקע המשכן, שמים במים, שגם הם מים קדושים, לוקחים מים מהכיור, לוקחים מאפר המשכן ושמים על המים, אחרי זה כותבים את המגילה ומוחקים את המגילה לתוך המים, משביעים את האישה, מקריבים את המנחה, ואז משקים אותה. אז יש פה תהליך שלם שמטרתו לברר את השאלה, האם האישה הזאת היא טהורה, וממילא יכולה לחזור לבעלה ולעשות שלום בית בינה ובין בעלה, האם האישה הזאת היא טמאה, ולהינצל מאיסור העריות, ועל ידי זה לשמור על קדושת משפחות ישראל ולשמור על קדושת המחנה. עכשיו, כמו שאמרנו בפרשת החרמות, שם הופיע פרשת עריות, שבגלל עריות מסתלקת השכינה, והשכינה מסתלקת עוד הרבה יותר בעריות מאשר דברים אחרים. זה גם מופיע כאן במדרש רבה בעריכות, שלמרות שחזל אומרים ששכינה מסתלקת בגלל גילוי שפיכות דמים, עבודה זרה, אבל המדרש פה מאוד מעריך שבגלל עריות זה עוד הכי חמור מבין שלושתם. יותר חמור מכל העבירות האלה שמסלקות שכינה, זה עריות. כמו שכתוב בפרשת היוצאים למלחמה, ולא יהיה בך ערוות דבר ושב מאחריך. כלומר, כשעם ישראל יוצא למלחמה, הוא צריך מאוד להישמר מענייני ערווה, כדי שהשם לא ישוב מהמחנה ולא יהיה בו קדושת המחנה. כן, אז כל הנושא הזה, זה מצד אחד, איך לשמור על קדושת המחנה, המשפחות של ישראל, שלא יהיה בהם כאלה נשים שסתו מיד מבעליהם, ומצד שני, שאם האישה הזאת היא אכן טהורה, אז כל זמן שלא עושים לה את המבדק הזה, היא אסורה על בעלה. כך שהמטרה הזאת היא שאחרי שהיא תשתה ולא יקרה לה כלום, זה יברר שהיא טהורה, ואז יעשו כאן שלום בית, יחברו אותה חזרה לבעלה. אבל זה קשור למשכן, כמו שאמרנו. המבדק הזה יכול לעשות רק במשכן. רק במשכן, כמו שאמרנו, בשילוב הזה של המנחה, של המים, של המים מהכיור, של האפר שלוקחים מהמשכן, והמגילה ששופכים, כל זה, כל התרכיב הזה ביחד, הוא קשור למשכן ולמקדש, שמטרתו, כמו שאמרנו, איך מצד אחד לשמור על הקדושה, ומצד שני לעשות שלום בית. כן, הרמב"ן כותב פה, הנקודה הזאת היא שזה נס גדול. המקור לבעל. לבעל? נגיד אישה נמצאת תורה. אז היא חוזרת עליו הביתה. לא, שהוא חשד בה. אין שום מקום לחשוב שהוא סתם חשד בה? מה זה סתם חשד בה? הוא כאילו ימשיך את החיים שלו כרגיל? בעל חשד באשתו, זה תהליך גם איך, זה לא סתם שבעל חשד באשתו, אלא הוא מקנה לאשתו. היינו בעקבות העובדה שהוא רואה אותה מסתתרת, מתייחדת עם מישהו זר, ואז הוא מטרה בה. אל תסתרי איתו. ואז אחרי שהוא מטרה בה, באים שני עדים ורואים שהיא נסתרה עמו. כלומר, זה לא תהליך שבעל שחושד באשתו, אז הוא לוקח אותה לבית המקדש. יש תהליך של כינוי וסתירה. היה כינוי, ואחרי שהוא כינה לה, היא נסתרה, עם אותו אחד שהוא כינה לה ממנו, ואז נסתרה גם לפי חז"ל, צריך לפחות אותו לשני עדים, זו סוגיה בגמרא, ואז אחרי כינוי וסתירה, אז היא נאסרת עליו, עד שהוא לא תשתה. ואז, נכון לעכשיו, היא אסורה עליו. היא אסורה עליו בתור אישה שזה ספק סוטה. אחרי שהתברר על ידי שהוא שתה שהיא טהורה, אז באמת כתוב במדרש,
שהגבר לא צריך עכשיו לחשוש, אולי בכל אופן, אולי הוא חשוש, אני רוצה להחמיר, אולי בכל אופן היא אסורה עליי, אומרים לו, לא, וניקה איש מהוון, אתה יכול עכשיו לחיות איתה באחד, כיוון שבררו לך מן השמיים שהיא תאורה. ואפילו תגיד, יש דיון בגמרא, שיש אמא הייתה לזכות תולה לה, היינו, אם האישה הייתה, עשתה איזה מעשה צדקות גדול, אז בזכות המעשה הצדקות הזה שלה היא תנצל, וזה לא יעמית אותה המים האלה, למרות שאולי כן סתתה, אז הוא לא צריך לחשוש שמה הייתה לזכות. הוא יכול לסמוך על חזוק כשזה היה בירו. זה כמו לסמוך על חזקות. אז הוא סומך על זה שזה בסדר. זה שאלה בכללי, איך היא הסכימה לחזור הביתה, אחרי שככה הוא חושב עליה. כמובן מדברים פה באישה שהיא רוצה לחזור לבעלה. אם זו אישה שהיא לא רוצה לשתות, אז היא לא שותה. מראש, להפך, כמו שרש"י מביא זה, שבעצם עושים לה הרבה תרגילים לפני כן, שהיא לא תשתה. כמו שלא ברור, אבל אם היא לא תשתה, הכוונה שהיא אומרת אני לא רוצה, או שהיא אומרת, היא צריכה להודות, אני סתיתי. אבל לא יודע, יכול להיות שגם אם היא אומרת בלבד, אני לא רוצה לשתות, אף על פי שהיא יודעת שאם היא לא שותה, היא תתגרש. בלי כתובה. אבל אם היא אומרת אני לא רוצה לשתות, אז לא כופים עוד הבעל כוחה. אחרי שכבר עשו לה את כל התהליך ומחקו את שם השם בתוך המים, אז כבר כופים אותה. אבל לפני כן, להפך, לפני כן משתדלים מאוד שלא, היא לא תשתה. כמה שיש פה מגילה שכותבים אותה, במגילה כתוב שם השם, ושם השם הזה שבאופן כללי אסור למחוק שם השם, מכניסים אותו לתוך המים, והוא נמחק. כל הדיו שבתוך על הקלף הוא נמחק. אז מוכרים את שם השם. זה מה שחזל אומרים, שהקדוש ברוך הוא היה מוכן, למרות שמי שסתם מוחק את שם השם בלי צורך, הוא עובר עליו, שצריך לשמור על קדושת השם. אפילו מי שיש, חזל הגמרא בשבת אומרת שמי שיש לו שם השם רשום על הגוף שלו, אז אסור לטבול, כיוון שהוא מוחק את השם, אפילו בגרמה אסור. יש איסור. אבל השם מוכן שיבקבו את שמו כדי לעשות שלום בין איש לאשתו. זה חידוש גדול. כל המטרה של ההשקיה הזאת, של השתייה הזאת, זה לא בשביל להמית אותה, אלא זה בשביל לברר את טהרתה, שאם באמת היא טהורה, היא תחזור לבעלה. כמו מדובר פה ודאי באישה שהיא רוצה לחזור לבעלה. אם היא אומרת לבעלה, מה אתה חושד בי, אני לא רוצה לחיות איתך, אז היא תלך. אבל מדובר פה בבעל שהוא מצד אחד רוצה את האישה הזאת, הוא יכול גם לגרש אותה בלי לשקוט אותה. אבל הוא רוצה את האישה הזאת, והאישה רוצה לחזור לבעלה, אלא שיש פה תקלה. וכל ההליך הזה זה ברור. כן, הרמב"ן כותב פה. והנה, אין בכל משפטי התורה דבר תלוי בנס זולת העניין הזה. כלומר, הרמב"ן אומר שבאופן כללי דיני התורה זה דינים הגיוניים. אבל אין פה שום דבר טבעי, הגיוני, שאישה ששותה מים, שיש בהם קצת אפר, ומחקו בהם מגילה, שיקרה לה משהו, שהיא תמות בגלל זה. זה לא טבעי, זה נס. אין בכל משפטי התורה דבר תלוי בנס זולתי העניין הזה. שהוא פלא ונס קבוע שיעשה בישראל. הצהרת זה לא גם ככה? הרמב"ן מזכיר גם על הצהרת, שזה נס מיוחד. כן, הוא אמר את זה בעיקר על הצהרת הבתים. נכון, הוא אמר את זה גם שם. כל מיני ניסים שיש בהם כל מיני קוקטיילים. יכול להיות שהוא מדבר פה על משפט. פה זה סוג של דבר משפטי, שם זה באמת דינים שקשורות לדיני טהרה. שזה באמת, יש בזה גם, כמו שאמרנו, גם סוג של נס. אבל פה זה סוג של משפט כזה, שכמו שאמרנו, יש פה שיקולים של חזקות. כלומר, יש פה, בדרך כלל בשביל בירור, צריך עדים, צריך עומדנים. חזל אומר, למה אישה נאסרת אחרי שהיה כינוי וסתירה? הרי אין אישה נאסרת אלא אם כן יראו כי מכל בשפופרת. למה פה היא נאסרת? אז אומרים שיש רגליים לדבר. כלומר, יש רגליים לדבר. כלומר, זה אישה שבעלה קינה אלה והיא נסתרה, אז רגליים לדבר כנראה שיש דברים בגו. לכן היא נאסרת. אז היא נאסרת על בעלה באיסור עשה. כלומר, אם הוא בא לה לאחר שהוא קינה לה ונסתרה, הוא עובר על עשה. כל הזמן שלא ברור. אז פה זה כאילו סוג של משפטי שאנחנו מקבלים. בדרך כלל אתה, לדוגמה, אפילו אם אישה ספק סוטה, ובא נביא ואומר היא טהורה. נסמוך עליו? לא בשמיים היא.
אי אפשר לסמוך על נביא שאומר אני יודע שהיא תאורה, כמה שלא בשמיים היא. אז לסמוך על נביא אי אפשר לסמוך, אבל פה סומכים על איזשהו משהו ניסי שהוא מברר. אז זה חידוש גדול במשפט, בעניין משפטי. לעומת צהרה, ששם זה דין. שם זה דין, אתה יודע, כשזה דין ניסי, כאשר יש צהרה בבית, אז זה מטמא את הבית. כן, שזה סוג של נס אחר, אבל פה הוא מדבר על משפטי התורה. אומר רמב"ן שהוא פלא ונס קבוע שיעשה בישראל, כלומר, הוא איזשהו הליך קבוע, מתי? ביותם רובם עוסקים רצונו של מקום. כלומר, יש תנאי, זה לא תמיד חל הדבר הזה. כמובן צריך בית מקדש. היינו שלא בזמן המקדש אין מה לעשות. לכן חז"ל כתוב בגמרא שבזמן הזה אדם אסור לו לקנא לאשתו. ושאם אדם יקנא לאשתו ויגיד אל תסתרי, אם היא תסתתר אז היא תהיה אסורה לה, ואין לו טכניקה איך לברר את הדבר הזה, כיוון שאין מים עכשיו. אז היא תהיה אסורה לה, אז אדם יכול לגרום לאשתו להיאסר. אז זה בזמן שיש בית מקדש, וגם רובם עושים רצונו של מקום. כי חפץ השם למען צדקו לייסר אנשים שלא תיעשנה כזימת יתר העמים, ולנקות ישראל מן הממזרות, שיהיו ראויים להשרות שכינה בתוכם. כמו שאמרנו, הנס הזה הוא בשביל שהשכינה שורה בישראל. לכן זה חל לא רק סתם, אלא חל שיש בית מקדש, כשגם רוב עם ישראל הם בסדר. ולפיכך פסק העניין הזה משעה שנתקלקלו בעבירות, כמו שאמרו חז"ל, משרבו הנופים פסקו מי סוטה. מה שהוא מסביר הרמב"ן, שכשרבו הנופים לא יעשה בהם נס, אם הבעלים, גם יש גם עוד דין, שאם גם הבעל הוא לא בסדר, אם הבעל הוא נואף, אז גם מים לא בודקים את אשתו. רק אם הבעל הוא צדיק, אז המים בודקים את אשתו. אז אם הבעלים נואפים, לא יעשה בהם הנס הגדול הזה, שהוא נעשה להם לכבודם, ולהיותם עם קדוש. ואם עם ישראל לא ברח, לא יבינו בטובה הזאת ולא יחפצו בה. כן, אז זה כמו מה שאמרנו, זה גם קשור לנושא הזה שיש מקדש, ולכן גם צריך לתאר את עם ישראל כדי שתשרה בהם השכינה, וגם זה מאפשר את הנס הזה שהוא תלוי, כמו שאמרנו, בהשראת השכינה, והוא תלוי במקדש. יש אחרי זה פרשת נזיר, שהיא פרשה גם כן פרשה מיוחדת, שהיא קשורה קצת למקדש. שהנזיר זה סוג כזה של כל יהודי ויהודי שנודר על עצמו יכול לעשות נזיר. אז כתוב במדרש פה, בואו ראה, כל מי שמקדש את עצמו מלמטה מקדשים אותו מלמעלה, וזה לפי שמזיר את עצמו מן היין ונוהג צער בעצמו שלא יגלח ראשו כדי לשמור עצמו מן העבירה. אומר הקדוש ברוך הוא, הרי הוא אז חשוב לפני ככהן גדול. מה כהן גדול עשו להתאמה לי לכל המתים? אף הנזיר עשו להתאמה לכל המתים. מה כהן גדול כי כנזר משחת, שמן משחת אלוהיו עליו, אף נזיר הוא אומר כי נר עזר אלוקיו על ראשו. מה הכהן כתוב, ויבדל לארון להקדשו קדוש קדשים, אף נזיר כתוב, כל ימי נזרוק קדשו להשם. יש פה איזושהי השוואה בין הנזיר ובין הכהן. כלומר, רואים פה שאם אנחנו עוסקים כאן, דיברנו במקדש, במשכן, ושיא הקדושה הזה, הכהנים, הכהן הגדול, כך פה הנזיר, שזה יהודי ויהודי, כך שגם אם אנחנו דיברנו שיש את הלוויים ויש את ישראל ויש אפילו גם את הערב רב, את הגירים, אבל עדיין יש אפשרות גם למישהו ואולי אפילו גם הערב רב יכול להיות קדוש בקדושה שוות ערך לכהונה, וזה נזיר. שנזיר כזה שהוא רוצה, נזיר לשם שמיים, שהוא רוצה להזיר את עצמו לשם השם, הוא יכול להגיע למדרגה גבוהה כמו כהן. זה לא מתאים לו כמובן להיכנס למקומות שמותר לכהנים, אבל התורה מעריכה את המעשה שלו כמו קדושת הכהן. הרמב"ן גם כותב, בהמשך לאותו מהלך, שהוא שואל למה הנזיר מביא קורבן חטאת? על מה הנזיר חטא שהוא צריך להביא קורבן חטאת? הנזיר יש לו, אחרי שהוא רוצה להיטהר, הוא מביא כמה דברים. באמת זה אחד הדברים שהנזיר, הוא מביא הרבה דברים. הוא מביא
חטאת, עולה, שלמים, מצות, את כל הקורבנות הוא מביא. למה הוא מביא קורבן חטאת? אז אומר הרמב"ן, טעם החטאת שיקריב הנזיר ביום מלות ימי נזרות, לא נתפרש. על דרך הפשט, האיש הזה חוטא בנפשו במלות הנזירות, כי הוא עתה בזמן שהוא נזיר, בקדושתו ועבודת השם. הוא מדרגה מאוד עליונה. בעקבות מדרגתו העליונה נקבעו לו גם הדינים של טמאים ושל שיער. ראוי היה לו שיזיר לעולם, וימות כל ימיו נזיר וקדוש ללוקיו, כינן שהמאבקים מבניכם לנביאים ומברוכם לנזירים. ישווה אותו הכתוב לנביא. והנה הוא צריך כפרה בשובו להתאמה בתאוות העולם. הרמב"ן אומר שהנזיר באמת הוא ממעלה גבוהה, שלכן החטא שלו זה כאילו, זה לא ממש חטא, זה לא חיוב, אבל כאילו יש פה איזושהי ירידה במדרגה, שעל הירידה במדרגה, שהוא ירד מנזירותו אל איש פשוט, על זה הוא מביא קורבן חטאת. יש פה בעריכות, אבל זה שיעור קצת בענייני קודשים, בעריכות גדולה על היחס בין שלמי נזיר והמצות שלו ובין סוגיית שלמי בשבועות שמביאים שלמי הלחם ושתי הלחם, ויש בגמרא במלאכות עריכות של השוואה בין הדברים האלה, וזה סוגיה הלכתית בדיני חלות של קודשים. יש פה אולי עוד נקודה של המשך של הזה, זה סוגיית ברכת כהנים. והברכת כהנים גם היא מקושרת למשכן, למקדש. כמו שראינו, שהיום הפעם הראשונה שמשה, שאהרון, בירך את עם ישראל בברכת כהנים הייתה ביום ששרתה השכינה, שאחרי שאהרון גמר את כל עבודתו, אז את כל הקורבנות שהוא הקריב ביום השמיני שאז שרתה השכינה, ואז הוא הלך לפני כן וגם ויצא ויברך את העם, ברכת כהנים. כלומר, ברכת כהנים היא חלק מעבודת המקדש, חלק מהשראת השכינה. כן, גם כותב כאן הרמב"ן, וזה על פי המדרש, והזכירם את ברכת כהנים בהקמת המשכן. מה הקשר בין ברכת הכהנים בעבודת המשכן? כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. כלומר, הברכה מאיפה היא יוצאת? מהמשכן, מהמקדש. כלומר, הפסוק הזה, שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם, זה נאמר על בית המקדש, על ירושלים. יברך השם מציון ויורה ביתו בירושלים. כלומר, הברכה יוצאת מירושלים, ממקום המקדש. היא התחילה פה עכשיו במשכן ששרתה השכינה, ואחרי זה עברה לירושלים. כן, אז אנחנו רואים שיש קשר מהותי בין היכולת לברך, ובעצם משם יוצאת הברכה, בין שהשכינה שורה, אז זה לא רק בסיס לעבודת השם, אלא זה כל הקשר בין אנחנו כאן בעולם הזה ובין הקדוש ברוך הוא. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה להכיל את הברכה, מאיפה הוא מכיל את הברכה? השכינה ששורה במשכן ואחרי זה במקדש בירושלים, משם יוצאת הברכה לכל הארץ. אז פה במחנה, מהמחנה שכינה, מקודש הקודשים יוצאת הברכה אל מחנה ישראל, מחנה שכינה, מחנה לוויה ומחנה ישראל, וכנה גם לגרים. יש גם דווקא מילה הלכתית, וכמו שאומר רבותינו במקדש בשם המפורש ובמדינה בכינויו. כלומר, יש מדרגות גם בברכת כהנים, שבבית המקדש היו מזכירים את השם המפורש, ובמדינה רק בכינוי. כלומר, שהאיכות, הברכה היותר גבוהה, שזה תלוי גם בשם השם, זה במקדש שיש מזכירים גם את השם המפורש, אבל במדינה זה מדרגה יותר נמוכה, זה בכינוי. במקדש היו אומרים אותה ברכה אחת, ובגבולין בשלוש ברכות, כי הברכה במקדש מיוחדת בשם המיוחד. כלומר, מה זה מיוחד? הכוונה מיוחדת בשם המיוחד, כלומר שהברכה במקדש, שמה מתחברים, הכהן במקדש מתחבר אל המקור, מתחבר אל השם בגילויה יותר גבוה, ששמה השם משרה את שמו, כל מקום אשר אזכיר, אשר, במקום אשר יבחר השם מסרו את שמו שם, אז במקדש הכהן מתחבר לשם המיוחד, העליון, ומשם הוא יכול להכיל את הברכה לכל עם ישראל. בעצם כהן שמברך בכל מקום בארץ, בעולם, הקדושה שלו נובעת מירושלים גם היום? יכול להיות. אז
אני לא ראיתי, אבל יכול להיות שכן. לפי דבריך, האם גם הוא צריך לחשוב שעכשיו כשהוא מברך את עם ישראל באיזשהו מקום שנמצא, הוא מתחבר לירושלים ומשם הוא מברך. אפשר שכן, אבל לא יודע. יכול להיות שכן. לפי הפסוק הזה, זה נשמע ככה, ששם משם יוצאת, שם ציווה השם את רבך חיים עד העולם. טוב, יש פה בהמשך את פרשת הנשיאים שמתחילה, והיא ביום קלות משה להקריב את המשכן, והמשך אותו והיקדש אותו. זה פסוק שבמדרשים יש עליו כמעט כמות עצומה של חומר, שכל מה שדיברו על מעלת המשכן, מהות המשכן, המדרגה שקורית כאשר נוצר המשכן, מה קורה כאשר נברא המשכן, הביטוי קלות, שזה כמו קלה, מה התחבר, אז פה במדרש רבה יש עריכות עצומה במשמעות הזאת של איך העולם השתנה מאז שהסתיימה הקמת המשכן ושרתה שכינה על המשכן, על הפסוק היחיד הזה. אבל לזה לא נתעכב, רק נמשיך הלאה מה שפרשת הנשיאים. שהנשיאים זה שני דברים, א', העגלות שהם הקריבו, אבל בעיקר זה הקורבנות שלהם. אז אולי זה קצת קשור לפרשיות הקודמות, שאם דיברנו על פרשת הסוטה, שזה מישהו שהוא קינה לאשתו, היינו זה אדם שהוא מקוות קינתו חל עליה דינים, כל הדינים שיחלם עליה. הנזיר גם הוא החליט, הוא רצה להיות נזיר, זה לא חיוב. הנזיר קיבל על עצמו נזירות. ברכת כהנים היא באמצע, היא אמנם חלות של ברכה שהכהן מברך, אבל זה מכוח מצווה שהוא מצווה. פה קורבנות הנשיאים זה גם קורבנות כאלה שחזל אומרים שזה לא היה ציווי מאת הקדוש ברוך הוא, אלא הנשיאים מעצמם התנדבו לדבר הזה. הם לא, השם לא ציווה את החנוכה הזאת. הרי נשיאים, כמו שאם אנחנו מזכירים את התקופות, מכ"ג אדר עד א' ניסן, זה שבעת ימי המילואים, שהם צוו צריך לעשות מילואים כדי לקדש את המזבח ואת המשכן ואת הכהנים ואת כל כליו, ומשה פירק והרכיב. ביום השמיני, זה קורבנות היום השמיני, זה הדבר אשר תעשו ויראה לכם כבוד השם. ויש עכשיו פה קורבנות הנשיאים, זה לא צריך את זה לכאורה, כבר המקדש הוא כבר מקודש, הכהנים כבר יש מימי המילואים, יש את היום השמיני, כבר חלק קדושה על המקום. מה זה קורבנות הנשיאים? זה התנדבות שהנשיאים התנדבו. ויש בזה הרבה חידושים. אני לא אקרא את זה במדרשים, שזה בעריכות, כן, אבל אני אקרא את זה פה אני אקרא את סוף הרמב"ן. כלומר, כל הקורבנות של הנשיאים מקריבים זה קורבנות נדבה. כולם חשבו בעצמם להתנדב בדבר הזה. אמרו בספרי שכולם שבו בעצה אחת. כלומר, הנשיאים שהחליטו, כל 12 הנשיאים, להקריב את הקורבנות האלה, כל אחד חשב מחשבה לבד. כל נשיא של כל שבט חשב לבד להביא את הקורבן הזה, ובסוף התברר שכולם, הייתה להם אותה מחשבה. כולם שבו בעצה אחת, וכולם שבו בזכות. כולם הם שהתנדבו ולא הרבה הם פסול. לכל אחד מנסים עליו במחשבה להביא חנוכה למזבח. יש פה נס עוד יותר גדול. לא רק שיש פה כל אחד חשב להקריב קורבן, אלא כל אחד חשב, כל מה שכתוב כאן, כמה יהיה המשקל של הקערה, כמה יהיה המשקל של הקף, כמה כתורת, כמה זה, כמה קורבן, כמה השלמים, כמה זה, כל אחד חשב לבד כמה להביא. וכל אחד בסוף יצא שכולם חשבו וכולם כיוונו לאותו דבר. זה היה נס גדול, אבל זה הכל היה במחשבתם. אני קורא ברמב"ן. כל אחד היה במחשבה להביא חנוכה למזבח ושתהיה בזה השיעור. וכתוב שאחרי זה הקדוש ברוך הוא הסכים למחשבתם. ויש בזה גם הרבה חידוש הלכתי, שלכאורה חורג מההלכה, כיוון שחטאת וכתורת לא באים בין דבר בכלל, אלא רק בתור חובה. קטורת בכלל זה גם לא קורבן יחיד, זה רק קורבן ציבור.
פה הם כל אחד הביא קורבן יחיד קטורת וקיבלו את זה והתנדבו את זה, וחטאת שאדם לא יכול להביא מולו חטא, הביאו חטאת, ולא רק זה, גם הקריבו את מי שיצא לו בשבת, הרי כל אחד הקריבו ביום. משה התלבט, כתוב במדרש, האם לעשות את כל ה-12 ביום אחד, או כל אחד ביומו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל אחד ביומו. ועם זה יצא שבאלף הקריב נחשון, ובי"ב סיימו את הכל. יצא אבל שמישהו אחד יצא לו בשבת. ולכאורה קורבן יחיד לא דוחה שבת. אז פה זה דחה שבת. אז רואים שהקדוש ברוך הוא הסכים גם לחריגות ההלכתיות האלה להסכים. והנה השם הנכבד הסכים על דעת הנשיאים בציבה נשיא אחד ליום יקריבו. והוא ממשיך הרמב"ן, אני לא כותב את זה. והנה תהיה עניין הזו המצווה כעניין פרשת טמאים בפסח. או פרשת בני יוסף. כלומר, כמו הטמאים בפסח, שאנשים שהיו טמאים לנפש אדם ואמרו, למה ייגרע? שלא נוכל להקריב קורבן השם במועדו, והשם מזה יצא, הסכים למחשבתם, ואמר, יהיה פסח שני. אבל לכאורה, אלמלא שהם היו מסכימים, אלא רש"י, המדרש אומר, הסכים דעתם לדעת המקום. זה לא שהם רצו והשם נאתר להם, אלא באמת השם רצה שזה יהיה. כביכול השם חיכה שבפועל זה יגיע לעולם על ידי זה שהם יזמו את זה והם יגידו בעצמם שהם רוצים. הסכימה דעתם לדעת העליונה, וכנל בני יוסף שאמרו, בנות יוסף שאמרו פרשת נחלות שהגיע אחרי מה שהם ביקשו. ונצטמבנו בהם לדורות. אני לא יודע למה הרמב"ן אומר את זה. לכאורה יש כאן שאל, הרמב"ן פה עוסק שחנוכת המזבח היא לא רק בזמנם, אלא היא לדורות. ולכן גם אצל שלמה עשו חנוכת המזבח, גם בזמן עזרא ונחמיה עשו חנוכת המזבח, וכך בימות המשיח יהיה חנוכת המזבח. אני לא יודע למה הרמב"ן אומר את זה על זה. לכאורה חנוכת המזבח כבר הייתה בשבעת ימי המילואים. למה דווקא בחנוכת המזבח שלהם? אם משמעות חנוכת המזבח זה איך לחנוך את להכיל קדושה על המזבח הזה, אז זה כבר היה. למה זה דווקא עכשיו? אני חשבתי שהרעיון של החנוכה של הנשיאים היא קשורה למה שדיברנו גם בפרשת במדבר, במניין השבטים, שלכל שבט יש תפקיד. יש לו תפקיד מיוחד לכל שבט, ולכל שלישיית שבטים שבכל צד וצד יש תפקיד. לכן פה מה שאומר הרמב"ן פה על פי המדרש, שכל אחד חשב מידות מסוימות, אבל למה כל אחד חשב את המידה? אומר הרמב"ן, כל אחד חשב בהתאם לעניין המיוחד שלו. לדוגמה הוא מביא במדרש על נחשון, שבט יהודה, הוא הביא קרת כסף 930 כנגד שנותיו של אדם, ומשקלה 30 ו-100 כנגד תולדות שהעמיד. או שהייתה מסורת שכל שבט ושבט, יעקב אבינו מסע לכל שבט ושבט, מה שיירה לו עד ימות המשיח. ולכן נחשון הקריב על סדר המלכות, קערה ומזרק כנגד שני מלכים, שלמה ומלך המשיח, קערה כנגד הים. יש פה פירוט שבכל שבט ושבט מפרטים כל אחד ואחד למה הביא. במיוחד שזה כמו שאמרנו עד ימות המשיח. אז יכול להיות שלפי מה שאנחנו אומרים עכשיו, שאחרי שכבר שרתה השכינה במקום, וכל אחד כבר, כל שבט כבר קיבל את הייעוד שלו, עכשיו כל אחד הקריב את הקורבנות המיוחדים שלו, בתור העובדה שאני עכשיו יונק מהמקור, ממקור השכינה, את הייחודיות של השבט שלי, וזה מתבטא בקורבנות שהוא מביא. כלומר, כל אחד הביא את כל הקורבנות, חטאת, שלמים, עולה, קטורת ומנחה, וכל אחד עם העניין המיוחד שלו, יהודה לעניינו של מלכות, יששכר לשם תורה, זבולון לשם פרנסה, אבל כל אחד מביא את הקורבנות והוא מושך כביכול מהמקור, ממקום השכינה, לפי הקורבנות שהוא מביא את התפקיד היהודי שלו. אבל לפי זה יוצא שזה לא ממש חנוכת המזבח בהקשר של להכיל קדושה על המזבח, המזבח כבר קדוש מקודם, אלא איך עכשיו למשוך מהמזבח על קדושת השבט שלו, ולכן זה יותר כלפי השבט ולא כלפי המזבח בעצמו. אבל זה אפשר שמה שאני אומר זה נכון.